דמיינו לכם את כביש החוף, 3 לפנות בוקר, הכביש ריק ואתם לבד. הרכב מתהפך, מתגלגל, נבלע ונעצר הפוך בתעלה. אתם תלויים בחגורת הבטיחות, קשה לכם לישון, אתם מנסים להיחלץ מהמצב, אבל הגוף לא מגיב. השעה מאוחרת, הרחובות ריקים מאדם, לאורך הטיילת הפנסים דולקים ואפשר לראות את הים. התעוררתי אחרי חודש וחצי עם פגיעת ראש קשה, לא יכלתי לזוז, לא ידעתי מי אני, ואז החלטתי לסיוט של חיי. מאז אני נלחם להשיב את העצמאות, להשתקם גופנית ומנטלית, להתמודד בחיים ללא זיכרון ולהוכיח לעצמי שאני מסוגל להכל. היום לאחרי 20 שנה של שיקום ובניית זהות מחדש, אני רוצה להגשים חלום ולכתוב על זה ספר. אתם מוזמנים לקחת חלק בזה, לקנות אותו כבר היום ולעזור לי לממן את הפרויקט. אני מתרגש ומודה לכולם על העזרה. תודה רוני.